שמי גיא דורון, אני המהנדס הראשי של פרומיגון, מקבוצת מי השרון. אני מהנדס קונסטרוקציות בהכשרה שלי, בוגר טכניון, וב-13 השנים האחרונות אני מתעסק בתחום של מיגון אש פסיבי, גם בתכנון וגם בביצוע. אני רואה פה הרבה פנים מוכרות. למה משמש אותנו מיגון האש הפסיבי? בדרך כלל אני מסביר על הסבר ארוך מהו מיגון האש הפסיבי ולמה הוא משמש, אבל בשורה התחתונה אנחנו רוצים להימנע מהתופעה הזאת, ולשם זה משמש אותנו מיגון האש הפסיבי. אוקיי, עכשיו על מה אנחנו נדבר היום? היום אנחנו נדבר על כיצד מיגון האש הפסיבי ממריא קדימה, כיצד אנחנו לוקחים את הטכנולוגיה קדימה, איזה חידושים יש לנו, ונדבר בעצם על מה מושך אותנו לשפר ולהגדיל את רמתנו הטכנולוגית. מה שמשפר אותנו זה הקונפליקט. לא הקונפליקט הישראלי-פלסטיני, לא על זה נדבר היום. היום נדבר על הקונפליקט בין שני גופים שקיימים בתכנון. הראשון הוא האדריכל. האדריכל רוצה לתת לנו מבנים שהם רחבי ידיים, מוארים, עם קשר עין גדול בין מתחם למתחם, בין קומה לקומה, בין מפלס למפלס. אוקיי? זה החזון האדריכלי. חללים גדולים, והטכנולוגיה היום שקיימת לרשות האדריכלים, הדמיות, אוטוקאד תלת-ממדי, מושך אותנו להגיע וליצור כאלה מבנים. מהצד השני מי נמצא? מי הצד השני של הקונפליקט? יועץ הבטיחות, תקנות התכנון והבנייה, הכבאי. מה הם היו רוצים לקבל? מבנה, תאים קטנים, קירות אש, מסדרונות מילוט, הכל מצומצם, הכל מבוקר, כדי שאפשר יהיה לשלוט באש ובעשן שהם האויבים הגדולים שלנו. אז זה הקונפליקט בעשה. אבל מה אנחנו עושים? אנחנו פה בשביל לדבר על מה אנחנו עושים. אנחנו הולכים לרתום את הטכנולוגיה שעומדת לרשותנו המהנדסים, כדי לתת פתרון לדרישות או להגשמת החלום של האדריכל. אנחנו משתמשים, ותכף נראה את זה, בטכנולוגיות מתקדמות של אנליזה ואלמנטים סופיים, CFD, שבהם אנחנו חוזים וצופים כיצד יתנהג העשן והאש במבנה, לאן הם יזרמו, וככה אנחנו נוכל לתת מענה ופתרון לאותן בעיות. אז בואו נסתכל איך זה נראה. אני בחרתי היום להראות לכם רק דוגמאות קטנות מתוך תחום גדול של פתרונות שקיימים. אחד, זה וילונות מתקדמים לחסימת להבות וניתוב עשן, והתחום השני זה שיטות חדשניות למיגון שלט פלדה נוצרת. בואו נתחיל לצלול. הנה החזון האדריכלי, open space, חלל גדול, קשר עין או אבל, יכול מאוד להיות שיבוא יועץ הבטיחות וירצה כזה דבר. הוא ירצה מחיצה באמצע הדרך, וזה בעיה. אז כאן באה לעזור לנו הטכנולוגיה. היום אנחנו יכולים להתקין במקום המחיצה הזו, מחיצה ניידת, וילון חסין אש ועשן, שמגולגל בתוך קופסה שמוצנעת בתקרה, והוא יורד כלפי מטה רק ברגע שמערכת הגילוי כיבוי מאותתת לו שהוא צריך לרדת. והוא יודע לעצור את הלהבות ואת האש ואת העשן ל-120 דקות, ואז יש לנו open space מחדש. אוקיי? ככה הטכנולוגיה נותנת לנו מענה לדרישות, פותרים את הקונפליקט. חללים גדולים. בחללים גדולים אנחנו לא יודעים איך יתנהגו האש והעשן, לאן הם יזרמו. אנחנו לא יכולים לצפות את זה. לוקחים את המבנה, שמים אותו במחשב, אלמנטים סופיים, מנתחים אותו ורואים לאן זורם העשן. ואז שמים וילונות ניתוב עשן שמכוונים את העשן למקומות שאנחנו רוצים ומונעים להם לזרום למקומות שאנחנו לא רוצים. בואו נסתכל על דוגמה בפרויקט אושילנד, קניון בכפר סבא. היועץ הבטיחות יניב ינקוביץ' נתן לנו את הסרטון, הוא עשה את האנליזה של ה-CFD לבניין, ואנחנו רואים פה שני מצבים. בצד שמאל את המבנה ללא וילון ניתוב עשן, ואתם רואים איך השחור, העשן, הרעיל,
זורם לצד השמאלי של המבנה, מונע את ההגעה של אנשים והימלטות לאותו אזור. מהצד הימני, וילונות ניתוב העשן עוצרים לגמרי את זרימת העשן, מאפשרים לנו להניע אנשים בצורה בטוחה, וככה פתרנו את הבעיה של זרימת עשן בחללים גדולים, וילונות ניתוב עשן. דוגמה נוספת, חזון אדריכלי, קניון, פתח עגול, קשר עין למפלסים מעל או נכנס למטה, מצוין. אבל יש בעיה של ניתוב עשן. העשן מהשריפה, מהקומה התחתונה, יעלה למעלה. אז איך פותרים? ככה פותרים. מה שאנחנו רואים זה וילונות ניתוב עשן שמוצנעים בכל הפתח הרדיאלי, בכל הפתח בתוך קופסאות, בזמן שמערכת גילוי הכיבוי שומעת או מריחה את העשן, היא מורידה את הווילונות ואז העשן לא יכול לטפס כלפי מעלה. אז עוד פעם, יש חלום ויש הגשמה, את העשן אנחנו לוקחים לצדדים, מפנים אותו הצידה ואין לנו זליגת עשן לקומות ולמפלסים למעלה. לובי, יש לנו הרבה מאוד מגדלים, אנחנו היום מדברים על בניינים גבוהים, סמוק לובי, בעיה, ואנחנו יכולים לפתור את זרימת העשן הוורטיקלית על ידי וילונות, שהן וילונות למניעת דליפה של עשן, הם מוצנעים בתוך הפתח של המעלית, בתוך המסגרת, הווילון נגלל כלפי מטה, אוקיי? והוא בצורה דקורטיבית ביומיום, בצורה פונקציונלית מונע דליפה של עשן מפיר המעלית אל תוך לובי הקומה, מאפשר לנו למלט את האוכלוסייה אל עבר מדרגות, חדרי מדרגות המוגנים וכלפי מטה. אז שוב, הטכנולוגיה פותרת לנו או מגשימה לנו את החזון של האדריכל. יכול מאוד להיות, אבל בהחלט כן, זה בהחלט פתרון. בואו נסתכל על עוד דוגמה, ואנחנו מתקדמים עם הטכנולוגיה יותר ויותר. קניון, שבו יש 3 מפלסים, יועץ הבטיחות דרש שהחזון האדריכלי, שנותן לנו פה בעצם קשר עין בין מפלסים ואור מהגג, מצד אחד יהיה מוגבל או יאפשר מילוט של האנשים, בזה שאנחנו יכולים למלט את האנשים במפלס כל קומה כלפי חוץ, כשאש ועשן אסור להם לחדור מקומה לקומה. ואז, תסתכלו איזה יופי, וילון אקורדיון חסין אש. פיתוח טכנולוגי עם אישור יואל מהשנים האחרונות, הווילון מוצנע בתוך התקרה של הקניון. רק בזמן קבלת פקודה ממערכת גילוי הכיבוי הוא יורד כלפי מטה, הוא מלווה את הקונטור של האולם של המבנה, הוא מונע דילוג של אש ועשן מלמטה למעלה ומאפשר מילוט של האוכלוסייה דרך המסדרונות. הוא עומד ל-120 דקות אש ועשן. 120 דקות עם תקן יואל, וזה פתרון שבעצם עד לפני כמה שנים זה היה חלום. הנה זה מציאות, זה עומד לרשותך. אוקיי? כן. הוא עשוי מבד שהוא הריגה של סיבי זכוכית וסיבי נירוסטה. ואז הוא בעצם עמיד אש ל-1300 מעלות צלזיוס. אוקיי. עוד חזון אדריכלי, חללים גדולים, קשר עין, אבל שימו לב, עד עכשיו ראינו וילונות שיורדים אנכית. מה הבעיה? אש ועשן עולים כלפי מעלה ורטיקלית. אוקיי? אז הטכנולוגיה באה והציעה לנו עוד מוצר. המוצר שאנחנו רואים עכשיו הוא גם כן מוצר חדשני, זה וילון אופקי. וילון שנע בצורה אופקית, עוצר אש ועשן להבות ל-120 דקות, ובעצם יודע למדר את כל הקומה ולעשות אותה קופסה אופקית, אם אנחנו רוצים. אז עוד פתרון שעומד לרשותנו, ובעצם יכול לאפשר הגשמה של איזשהו חלום, או איזשהו תכנון, או איזשהו חזון אדריכלי. 6 מטר על 6 מטר כרגע, ועם אפשרות עד 18 מטר מפתח. מה מזיז את הווילון? 2 מנועים, 2 זוגות. המנועים האנכיים, הווילונות האנכיים מוחזקים על ידי מנועים והם נופלים גרביטציונית, ופה יש זוג מנועים עם הבטחה וגיבוי כדי שהווילון יכול לסגור את הפתח האופקי. אנחנו עוצרים מהווילונות ועוברים לתחום אחר. התחום החדש שנדבר עליו זה מיגון שלד פלדה, שלד נושא בבניין מפני אש. מה הבעיה? הבעיה היא שכשפלדה מבנית, פלדה קונסטרוקטיבית מתחממת,
היא מתרככת. האלמנטים הנושאים העמודים והקורות עלולים להיכשל. כשל של העמוד או קורה יכול לגרום לכשל של חלק מהמבנה או של כל המבנה, ואת הדוגמאות אתם מכירים. עכשיו, בואו ננסה להבין איך זה עובד, ואני מהנדס, אני לא יכול לעשות הרצאה לפחות בלי איזה גרף אחד. אז אנחנו רואים פה בקו הצהוב את החוזק של הפלדה, ואנחנו רואים מלמטה את הטמפרטורה, ואנחנו רואים שב-550 מעלות צלזיוס הפלדה תאבד 40% מהחוזק שלה. ומבחינתנו זה כשל. אנחנו המהנדסים נכשלנו. אז איך אנחנו ממגנים את הפלדה? אנחנו צריכים לתת לה בידוד טרמי, לשמור עליה שלא תתחמם, כי ב-550 מעלות צלזיוס היא תיכשל. אז מה עושים? צמנט מותז, כולכם בוודאי עשיתם, מכירים, מהיר, יודע למגן עד 180 דקות, פתרון מצוין, אבל גם מלכלך, ואנחנו לא מדברים עליו. הפתרון השני, צבע תופח, ויש לנו היום גם טכנולוגיות מתקדמות של צבעים תופחים, פתרון טוב, לא מדברים עליו. אנחנו היום מדבר על מיגון קונסטרוקציות פלדה נושאת בעזרת לוחות חסיני אש ייעודיים, מיוחדים, שיש להם תקן לזה, שיש להם אישור לזה, אוקיי? הלוחות מצפים את העמודים ואת הקורות, עוטפים אותם ונותנים להם בידוד טרמי, וככה הם שומרים על הפלדה. היתרון של הלוחות הוא שאנחנו יכולים לצפות, הנה דוגמה למבנה, שבו בעצם ניתן לטפל בקונסטרוקציה גם אחרי שהמבנה גמור, גם כשאנחנו לא רוצים להתחיל לעבוד עם עבודות רטובות ולצבוע ולרסס ולהטיז מים ולהשפריץ לכלוך. הלוחות הם מהירים, יעילים, נותנים מענה לזמן ארוך, עד 240 דקות, פתרון מצוין. ברגים, חיבור מכני בלבד. הלוחות, שאלה מצוינת, מה קורה לברגים וללוחות? התשובה היא מאוד פשוטה. הלוחות, יחד עם הברגים, עם המרחקים וכל הפרטים, נבדקו כחלק מהבדיקה באש. זאת אומרת, כשאמרתי לוחות שהם מאושרים לאש, זה חלק מהבדיקה. הפרט של חיבור הלוחות הוא חלק מהמערכת, וכך הוא צריך להיבדק גם כשבודקים את היישום. אני רוצה להראות לכם case study ישראלי. זה case study חדשני שלא בוצע באף מקום בעולם ובוצע פה בישראל. אוקיי, אתם מכירים את המבנה הזה? נראה לכם מוכר, נכון? זאת תחנת רכבת השלום בתל אביב, האדריכל הוא ארי גושן, והיום רכבת ישראל תבנה תחנה נוספת מדרום לתחנה הקיימת, משום שקווים לירושלים מתחילים לעבוד והעומס על התחנה יהיה גדול, אוקיי? ואז רכבת ישראל עם דן ההנדסה, שהיא חברת הניהול, עם יוסי ברכה שהוא מנהל הפרויקט, ויניב ינקוביץ' שהוא יועץ הבטיחות, הגו רעיון חדש שהוא מהווה חלופה לצבע תופח שראינו אותו, למיגון השלד של הפלדה הנושא שמחזיק את רצפת התחנה. יש את רצפת התחנה ומתחתיה רצים 3 קווים של רכבת שהם פעילים ללא הפסקה כמעט 7 ימים בשבוע. ואז כחלופה לצבע בא אלי גושן האדריכל ואמר, אני צריך לחשוב ולראות איך אני פותר את העסק הזה. נכון, צבע זה חלופה מצוינת, אבל אני רוצה לבדוק עוד אופציה. כי אני צריך להסתכל גם על התחנה הישנה, ובתחנה הישנה אין לי מצב לצבוע, היא ישנה מדי, אז אני חייב לתת פתרון אחר, והפתרון האחר הוא לוחות. ואז הוא אומר דבר כזה, רגע, אם אני עושה לוחות, למה אני לסגור את הקונסטרוקציה בקופסה? אני אחשוב עוד שלב. בא לי רעיון, אני רוצה להשתמש בלוחות המיוחדים המרוכבים האלה בתור מגן, שיל, שהם יעצרו את הלהבות. שלא ייתנו לרכבת הבוערת מלמטה לחמם את הפלדה, לרכך אותה ולהתמוטטות. אוקיי? ואז הוא אמר דבר כזה, אני אשים לוחות מתחת לכל הקונסטרוקציה הרוחבית, אתם רואים את האדום הזה, וגם פה וגם פה, והלוחות האלה, זה הרעיון שלי, הם יעצרו את החום של הרכבת. אפשרי? רעיון מצוין, לא עשו אותו בעולם. קשה להוכיח. אז גיששנו עם הכבאות, והיה רצון טוב של רשות הכיבוי בדרגים הגבוהים ביותר שלה, ושל הנהלת הפרויקט, ושל יועץ הבטיחות, והאדריכל דחף, ואז
היינו צריכים להוכיח שזה עובד. איך מוכיחים שזה עובד? ואז מה שעשינו, רתמנו את הטכנולוגיה ועשינו אנליזה לאלמנטים סופיים לתחנת השלום. יניב ינקוביץ' נתן לנו את הסרטון, הרצה שלקחה 11 ימים ומראה לנו שני דברים. שימו לב, קודם כל, הלוחות האדומים, האלכסונים האלה, זה הקונסטרוקציה של הפלדה. ואנחנו רואים קודם כל שהעשן בורח החוצה. ניתן לפנות עשן מהתחנה כשיש לנו שתי רכבות בוערות. הצלחנו. השני, שימו לב, אנליזה גם על החום של הקרונות וגם מלמעלה על החום של הפלדה. כחול זה בסדר, זה מתחת ל-550 מעלות, ואדום זה כשל. ואם תשימו לב, האדום לא מגיע ולא עובר את המחסום הכחול, המחסום של הלוחות חסיני האש. זאת אומרת שהסביבה העליונה של הקונסטרוקציה היא הרבה פחות מ-550 מעלות צלזיוס, וזה אומר שהצלחנו. זה אומר שהרעיון אושר, וזאת היא חלופה מאושרת שכנראה מאוד נראה אותה, לפחות בתחנה הישנה, אם לא בתחנה החדשה. אז מה ראינו פה? ראינו בעצם שהטכנולוגיה יודעת לפתור את הקונפליקט. ידענו וראינו שאנחנו יכולים להיעזר ולהביא ולתמוך באדריכלים ובכל המתכננים רבי השם שיש לנו בארץ, להרים כלפי מעלה את ההנדסה ולמשוך אותה, לעשות בניינים מעניינים, לתת פתרונות מעניינים, ושיתוף הפעולה מצליח. ולי זה רק כבוד גדול להיות חלק מתעשייה כזאת מפוארת. זהו, תודה רבה,